אנחנו מדברים על מקור הכשל, כמו שאתם תראו בדקות הקרובות, הבעיה המרכזית היא שיש בעצם קבוצה קטנה מאוד אינטרסנטית, שיש לה הרבה הרבה כוח, עוצמה כלכלית, ושכל העוצמה הזאת בעצם היא נתמכת, נסמכת על הכסף של כל אחד ואחד מאיתנו. וכבר אמר השופט לואיס ברנדייס, הטייקונים שולטים בעם דרך כספו של העם. וננסה לראות איך, מה שנקרא, איך זה בדיוק קורה. אז כמה נתונים מספרים שאולי יפתיעו אתכם או שלא יפתיעו אתכם, אבל אם לא יפתיעו אתכם, הם בוודאי ידאיגו אתכם. אם אנחנו מדברים על נכסי הציבור, אנחנו מדברים על משהו של 2.5 טריליון שקלים, זה הכסף שמוחזק בקרנות פנסיה, נאמנות, קופות גמל, פקדונות, ביטוחי מנהלים, קרנות השתלמות של כל אחד ואחד מאיתנו. אם תעשו חשבון של בסביבות 2 מיליון בתי אב שיש במדינת ישראל, אנחנו מדברים על משהו כמו 1.25 מיליון שקלים שיש לכל בית אב בכספים האלה, שבעצם לא מנוהלים, חלק גדול מהם לא מנוהלים על ידו, אלא על ידי אנשים שאף אחד מאיתנו לא נתן להם מנדט, לא הצביע עבורם, לא בחר אותם. מתוך 2.5 טריליון, אם אנחנו מורידים את החוב של המדינה של 600 מיליארד שקלים, אנחנו נשארים פחות, נשארים עם 1.9 טריליון שח, ומתוך זה בערכה אפילו מקלה שנוגעת לשליטי ההון, יש לנו 1.1 טריליון שח. התוצאה היא ששליטי ההון שולטים על 60% מהנכסים הפיננסיים של הציבור, למרות שההון העצמי שלהם, אם בודקים כמה כסף, מה שנקרא, הם הביאו מהבית, הוא יותר או פחות, ו4% שלי כותבת פה הם בהערכה מאוד נדיבה, אני חושבת שזה יותר קרוב למשהו של 2% או 3%. ורק בשביל להבין על איזה סכומים אנחנו מדברים, כשמדברים על סעיפים תקציביים, על תקציב המדינה, להעביר סעיפים, כל תקציב המדינה אנחנו מדברים על סדר גודל של 350 מיליארד שקלים, ואילו על הנכסים הפיננסיים שבידי הציבור אנחנו, הסכום הוא גבוה פי כמה וכמה, 2.5 טריליון שקלים, אני חושבת שהשקופית הזאת מדגימה ומראה את הפרופורציות.